אנחנו הולכים לדבר על נושא... אין לי אפילו מילים, אני לא חושב שיכול להיות נושא יותר קשה מזה. יום הזיכרון בעוד כמה ימים, ויהיה השנה יום זיכרון קשה מהרגיל, וגם נוסף לו לצערנו איזשהו מטען פוליטי, הוא חושש מפוליטיקה, ובשביל זה אנחנו רוצים לשוחח עם אלי בן שם, יושב ראש יד לבנים, ערב טוב. ערב טוב. תגידי, מה שלומך בימים האלו, כמי שבא מגע קו ראשון עם המשפחות השכולות? לא קל. אני נקרא משני הצדדים. יש, תראה, ביד לבנים, זה בועה של החברה הישראלית. יש לנו מכל המגזרים, מכל העדות, מכל הדתות. וכמו שפה, יש אנשים שחושבים כך וכך. ואני בנקרה מקבל כללות מאלה ומאלה. מקבל את זה באהבה ובחיבוק. כמובן, אין שום דרך אחרת. טוב, בוא באמת ניגש ממש ללוז העניין, מה שנקרא. יש בקשות שגם מגיעות אליך, ואנחנו רואים את זה גם מהורים שכולים, שפוליטיקאים לא יגיעו לבתי העלמים. תכניס אותי קצת לדבר הזה, ואיפה אתם עומדים. תראה, ארגון יד לבנים קיבל, בגלל שאין הסכמה בין המשפחות, קיבל החלטה לא להחליט. אנחנו פנינו לראש הממשלה, לשר הביטחון, שישבו איתנו, ועם אגף משפחות הנצחה במשרד הביטחון, אנחנו מכירים את המטריה, מכירים את האנשים, מכירים את הבעיות, מכירים איפה יש משפחות שיכולות לעשות בעיות, ושנשבו אותה, אנחנו נשבץ יחד. לצערי, זה התמסמס. ואנחנו רואים כבר תזוזות שמתחילות כבר, שניים, שלושה שרים כבר העבירו אותם למקומות אחרים. כדי למנוע חיכוך. כן, הורים לא, כי הורים שולחים מכתבים, או מדברים בצורה בוטה לפוליטיקאים. הפוליטיקאים בצדק לא רוצים להתעמת עם הורים שכולים. זה הדבר האחרון שכל פוליטיקאי לא רוצה שיקרה לו. אתה אבל מבין, מתחבר, מסביר אולי אפילו את הטיעון שבסופו של דבר יש פה קושי אדיר, והמשפחות האלה, כמו שאמרנו, אנחנו מתעטפים בשתיקה ומצדיעים להם, שיום הזיכרון הוא אירוע ממלכתי, ונציגי הציבור מכל הצדדים זה אנשים שמייצגים בסוף את הממלכה, וצריך לעמוד על זה שהם כן יהיו חלק מהטקסים? תראה, אני שנים נלחמתי שפוליטיקאים לא יגיעו לטקסים, לטקסי מלחמות ישראל, היה תקופה שהיו מבריזים יום-יומיים לפני הטקס. שנים נלחמתי בחורמה ודאגתי שיגיעו מי ששלח את הילדים לקרב והם לא חזרו, שיגיע ויכבד את המשפחות. גם אם זה קשה. אבל אין לך מה להסביר, זה אנשים, אני עומד מול אם שכולה, שהבת שלה נשרפה, והיא צועקת עליי, אתה לא בסדר, למה אתה לא דאגת, אני לא רוצה לראות אף פוליטיקאי, לא מימין, לא משמאל, לא רוצה לראות אף איש צבא, שרפו לי את הילדה. שנייה, פה אתה מוסיף לנו... מה אני יכול לעשות? רק לחבק אותה ולהוריד את הראש. אתה מוסיף לנו פה עוד שכבה, כי פוליטיקאים, ועוד שנייה גם ניגע במה שהיה שנה שעברה אולי, אבל אתה, אני לא חושב שאי פעם ביום הזיכרון, משפחות שכולות, לפחות בימי חיי, ואני צעיר יחסית, אמרו שגם אנשי צבא לא יהיו באירועים. נכון, זה אף פעם לא. זה פעם ראשונה. מה הם טוענים? טוענים שהצבא, שמי, הילדים שלהם, תראה, במלחמה הזאת נהרגו ביום הראשון והשני כמעט 400 איש. לאורך כל המלחמה אחר כך נהרגו לנו 300 חיילים ואנשי כוחות הביטחון. תאמין את האבסורד, ביום הראשון, ביום הזה, 400 חיילים וחיילות, אנשי שב"כ ומשטרה, נהרגו. ויש כעס מאוד גדול, הרבה חיילות וחיילים במיטות, בתים בתחתונים, הרגו אותם. ויש כעס גדול, ואפשר להבין את זה. יש מחדל גדול, המשפחות כועסות, אי אפשר לשפוט אף משפחה כזאת. אתה מבין? כן. ומה הכיף בעצם? בוא נגיד המספרים, אגב, שאתה הזכרתם, כמובן, לא נמוכים, חס וחליל, אבל זה לא כולל את האזרחים, גם על זה אולי נדבר. גם אזרחים יש 800 אזרחים. 800 משפחות, לא משפחות, 800 נרצחים לצערנו. מה הכיף בעצם מתוך המשפחות השכולות, והאם אתה רואה איזה פער בין משפחות שכולות שלצערנו הצטרפו השנה למשפחות שכולות שנפלו בניהם בשנים הקודמות? אלה שנפלו השנה יש הרבה יותר כעסים ואמוציות, הם מאוד דומיננטיים ומאוד כועסים. משפחות הוותיקות זה... בועה של החברה הישראלית, יש ימין, יש חצי, חצי, חצי בערך. חצי רוצים, חצי לא רוצים. אנחנו מקבלים מאות מיילים ומכתבים וטלפונים כל יום במשרדים שלנו. אז... אבל אנחנו מסבירים שיש ממלכה ופוליטיקאים צריכים להגיע.
אנחנו הצענו גם כל מיני הצעות בגלל, תראה, זה יום, כמו שאתה אמרת, לא היה יום זיכרון כזה. הצענו שאולי יניחו זר ולא ידברו השנה, ויש דרך אגב הרבה פוליטיקאים, גם מהצד הימני של המפה, אני לא אזכיר שמות, שפנו אלינו לראשי סניפים. אני נתתי, העברתי היום לכל הפוליטיקאים שצריכים להגיע ל-54 בתי קברות צבאיים, העברתי את הטלפונים של ראשי סניפים וכבר דיברו. יש פוליטיקאים שנתנו את הנאום שלהם ואמרו, בוא תגיד לי אם יש משהו לתקן, ואם אתה לא רוצה, אני לא אדבר, אני אחזר. דברים באמת אציליים. ואני חושב זאת אומרת, יש פתיחות של הפוליטיקאים, בהחלט, אבל לא, מהדברים לא שאתה לא אומר, לא זה כולם, נשמע אבל כמעט בלתי נמנע. שיהיה פה איזה חס וחלילה איזה פיצוץ. נשמע, אני מאוד מקווה שלא. תראה, אם פוליטיקאים יהיו מספיק חכמים, תראה, כל מילה יכולה להדליק פה מדורה. צריכים ללכת פה. אני גם חשבתי והצעתי גם ליושב ראש הכנסת שיכתוב נאום עם יושב ראש הקואליציה והאופוזיציה, נאום אחיד, שכל אחד יכול להוסיף, אבל שיהיה איזה בסיס, שיהיה איזה אחדות בעם. אתה מבין? היום, יום הזיכרון זה היה יום של קונסנזוס. כל השנים, לא היה שמאל, לא היה ימין, היה מה, זה יום של גדושה. שנה שעברה היה. שנה שעברה זה התחיל, היה בקטנה. אבל כל השנים, אגב, זה לא, אני רק אתקן אותך, זה לא בקטנה, היה פה קמפיין תקשורתי, ממש, אני עקב השנה שעברה, אתה מתכוון בשנה שעברה. אגב, אני לא יודע עוד מה יהיה השנה. קצת מוקדם מדי לדעת, כי יש עוד כמה ימים של עיתונים. הם בנו את זה כותרת אחרי כותרת, בהתחלה המשפחות השכולות, אחר כך מלחמה בין המשפחות. צריך לדעת שזה ערך בפני עצמו. כלומר, מה שאתה אומר, גם אם הכל יעבור בשלום, ובעזרת השם שיעבור בשלום, ואני מאמין שיהיה בסדר, אבל כל השיח הזה שלפני, ולסכסך משפחות שכולות מימין ומשמאל, יש אנשים שזה ערך בפני עצמו בשבילם, והפוליטיקאים לא תמיד, אמרת יפה שזה באצילותם. לפעמים זה אצילות על חשבון הממלכתיות, על חשבון הציבור, הם נציגי ציבור. הם לא יכולים, בשנה שעברה למשל הייתה הפוליטיקאית שאמרה, אני לא הולכת ל... היו כמה. היא פוגעת בציבור בסופו של דבר. לא, היו כמה. תראה, בשנה שעברה וגם השנה יש כעס של הרבה משפחות, גם מצד הימני של המפה, שלא רוצים מי שלא עשה צבא, שיבוא לנחם ויעמוד ליד הקבר של הילדים שלהם. בגלל חוק הגיוס כנראה, אני לא יודע, אבל בשנה שעברה, שבעה פוליטיקאים ופוליטיקאיות הורידו את עצמם וצלצלו אליי. ואמרו לי, אלי, אם אתה פוגע במשפחה אחת, אנחנו יורדות. מאי גולן, בדיסטל. אבל אסור לך להיכנע לדבר הזה, אני מצטער. אבל הם עשו את זה. אתה מייצג פה את כל עם ישראל במובן מסוים, וברגע שמתחילים תהליך כזה, זה מדרון מאוד חלקלק. אני מסביר לך שזה לא אני, אני לא דיברתי איתם ולא שכנעתי אותם ולא אמרתי כלום. הם ביוזמתם. גידלו גדלות רוח, אני חושב. ואמרו שאם זה פוגע במשפחה אחת, ככה היום דיברה איתי מאי גולן ושרה דיסטל. זה מדרון חלקלק מאוד מסוים. אגב, זה מדהים מה שאתה אומר על החרדים, כי שנים, הייתי בסיפור הזה, עשרות שנים, תקפו את החרדים שהם לא חלק מיום הזיכרון. עכשיו אומרים, אתם לא תהיו חלק. עוד מעט הלכו למאה שערים, וחרדים שיעמדו בצפירה ידחפו אותם. לא, אתם לא שירתתם, לא תעמדו בצפירה. גיא, אני רוצה להגיד שהעמדה שלי כמו של פרופסור אליה, אני חושב ש יום הזיכרון הוא היום הכי חשוב למשפחות השכול, אבל יום הזיכרון לא, יום הזיכרון חשוב לעם ישראל. רגע, אני אומר, הוא מאוד לנו כל יום זה יום זיכרון. אני מתנצל, אבל הוא גם חשוב לעם ישראל. אני מילדיי צופה ומגיע לבתי העלמין, ולכן מדינת ישראל היא הממלכה. חשוב מאוד שהם יגיעו, הם עושים חטא בזה שהם מוותרים. הם לא מייצגים את עצמם, הם מייצגים את עם ישראל. אבל ידידיה, אני רוצה להזכיר לך ששנה שעברה, אולי אתה תחזק את זה, בטקסי יום הזיכרון, המשפחות לא הסכימו שתהיה מחאה. אני זוכר שאנשים רצו להפריע, והמשפחות אמרו להם, אני זוכר מה שתצאו, אל תהרסו את היום הקדוש הזה. אז אני חושב שאם יש דבר אחד, לצערי זה לא יום הכיפורים, אחרי מה שהיה פעם שעברה, אז את הישראליות, לא את היהדות. אני חושב שהיום הזה, ואני לא חושב שיתנו לאף אחד לפגוע בו, אלי, אני חושב שהניסיון מוכיח את זה. אנחנו עושים עכשיו הסברה, הוצאנו היום SMS לכל המשפחות בארץ. אנחנו החתמנו אתמול את ראש הממשלה, את גלנט, גנץ ולפיד על מסמך שהתפרסם היום בישראל היום. ביום ראשון אנחנו נפרסם בעמודים שלמים את המסמך הזה עם בקשה שנהיה ראויים לנופלים. זה הכי חשוב, לדעתי, שנהיה ראויים לנופלים. זה הכי חשוב מעל הכל. מעל הממלכה, מעל הכל. הם נפלו למען הממלכה, אוקיי? הם נפלו למען הממלכה. כלומר, הממלכה ביחד איתם ביחד. נכון, מסכים. תגיד, אלי, לא היו מספרים כאלה בבת אחת מאז מלחמת יום הכיפורים, שלוחמים נופלים. איך, אתם בכלל, שאלה, אני מזדעזע עכשיו שאני חושב על זה ושואל אותך, אתם ערוכים בכלל לתת
את היחס האישי שמגיע לכל משפחה, את החיבוק שמגיע לכל משפחה. תראה, אנחנו בשבוע הראשון, גם אנחנו, גם משרד הביטחון, גם צה"ל, היינו קצת בהלם. 90 הלוויות ביום, היו ימים שהיו 90 ו-80 הלוויות ביום, אנשים שלי ישנו בהר הרצל, כל שעה הייתה הלוויה. ואנחנו, עכשיו צריך להבין, יש לנו כ-1,400 הורים שכולים, יש לנו 2,150 אחים, יש 250 אלמנות ו-450 יתומים. זה וזה משפחות צעירות. אני מטפל היום ביד לבנים, יש לי 60 סניפים עם מועדונים, ואנשים בני 70, 80 ו-100. באה אם שכולה ליד לבנים בירושלים לחוג, מצלצלת, אומרת, אלי, שלחת אותי לבית אבות. ואנחנו עושים עכשיו, יש יד לבנים אחד, ויד לבנים שתיים. אנחנו עושים בונים, וגם לה, יש לנו 700 ילדים מתחת לגיל 18. לקחנו, הכפלנו את הכוח אדם, יש לנו 1,500 מתנדבים, הורים, אחים שכולים, כולנו בהתנדבות. ואנחנו בונים והולכים לטפל ממש בשני מסלולים שווים, כי זה משפחות אחרות, זה גיל אחר, ואנחנו עושים את המאמצים. זה מורכב מאוד, זה לא פשוט. בהחלט. טוב, תישאר איתנו כאן עוד דקה, תכננו להראות, כבר הזכרת את הנתונים, תכננו להראות אותם, אתה גם יכול להשתתף. אני רוצה להראות לכם באמת את הנתונים ה... מה נגיד? בואו נראה את הנתונים לקראת יום הזיכרון, שזה באמת קורע לב, וזה רק חיילים, כן? יש פה גם עוד מעל 800 אזרחים. בניין חללי מערכות ישראל מהקמת היישוב היהודי, הקמת היישוב היהודי, זה ממחתרת נילי לדעתי, נכון? 1,860. זה בעצם מהשומר. כן, בדיוק. 25,034 נופלים. משנה שעברה עד היום, 760 חללים נוספו למניין. 711 מתוכם נפלו במהלך המלחמה, היה גם טרור ועוד דברים אחרים לפני. יש גם אנשים שנוספו, הם נפצעו בצה"ל ונפטרו במהלך השנה, בלי קשר למלחמה. בעקבות משפחת חרבות ברזל, ופה אני חושב באמת הנתונים הקשים ביותר, 1,294 הורים שכולים חדשים, 248 אלמנות, 520 יתומים חדשים. 520 יתומים חדשים, חלקם אגב נולדו אחרי נפילת יקיריהם, ו-2,174 אחים ואחיות שכולים, באמת... מספרים לא נתפסים. כן, אסור לשכוח את החיילים בחטופים. וגם החטופים ש... יש עוד כמה, הרבה חטופים שהם לצערי לא איתנו, ביניהם חיילים, אבל עד שהרב הצבאי הראשי לא מודיע שהם נפטרו, אז... וגם פילוח הגילאים, אגב, השנה, וזה צריך להגיד, צבא המילואים, האנשים האלה, זה משהו לא מהעולם הזה, אבל שילמו מחיר עצום, עצום, אנשים ממשפחות, מבוגרים, לא שמישהו חס וחלילה, שהוא בן 18 שנופל יותר טוב, אבל צבא המילואים בלט פה השנה בתרומה שלו, בדבר הזה הנורא של להקריב את חייהם למען המדינה, בצורה ש... זה חוב שלא נוכל להחזיר, ידידיה. לא נוכל להחזיר את החוב הזה. אמרת על מספר היתומים שנולדו חלק אחרי שהאבא נפל. יש כאלה שעוד לא נולדו. נכון, אבל מעטים, כי אנחנו 7 חודשים כבר אחרי, כן. מעטי המעטים. אלי, מה נאחל? אני רואה מאחל לכולנו שנהיה ראויים לנופלים. מימין ומשמאל, יום הזיכרון זה קודש הקודשים. בתי הקברות זה הפנתאון הלאומי של מדינת ישראל. מי שדורך שם צריך לספור עד 100 לפני שהוא יוצא מילה נגד צער או נגד משפחה שכולה. ובאמת, שנהיה ראויים לנופלים, כולנו. בהחלט, שנהיה ראויים. ואנחנו מצדיעים למשפחות ואוהבים אתכם, ואני לא יודע אם המילה תודה פה, אבל מוכירים לכם את הקורבן הבלתי נתפס ואת הנתפס. והחוב שלא נוכל להחזיר, ובאמת, לא יודע אם זה עוזר שאנחנו אומרים את זה, ואלי פה אומר את זה, ואני חושב שכולם אומרים את זה. אפילו הדבר היחיד שכל ראשי המערכת הפוליטית היו מוכנים לחתום על אותו מסמך. בואו ניקח את יום הזיכרון, נשאיר אותו לנופלים, בלי הוויכוחים, בלי ההפרעות, כמובן משפחות שכולות, אני לא עומד במקום שלהם, ולתת לאנשים האלה את מה שראוי להם, לפחות ביום הזה, יום אחד 24 שעות, וכמובן, שזה יהיה הרבה יותר מ-24 שעות, הם כל יום איתנו ובלב. תודה רבה לך, אלי בן שם, יושב ראש יד לבנים.